שבת שלום. הפרשה שלנו, פרשת עקב. היה פעם איזו עיירה קטנה, יהודי היה גם, לא הרבה כסף, אבל לב ענק. מכניס אורחים, כמויות, כולם אהבו להיכנס אצלו. היה לב חם בבית. יום אחד הרב מהעיר שמע את זה, וראה שהוא לא היה לו הרבה כסף. הוא אמר, הגיע לשמה, הוא אומר, אני מברך אותך, תצליח בעסקים, שיהיה לך בית גדול, ויהיה לך יותר קל להכניס אורחים. כמה שהאיש הזה נהיה עשיר, ככה נהיה יותר קמצן. הבית נסגר. עד שהרב שמע את זה, הוא אומר, אני חייב להגיע. הגיע לרבי שמעון, ושמעון נכנס, מכניס אותו בית, מאמן. הוא אומר לו, בוא נלך למרפסת. הוא הולך למרפסת. ואז הוא רואה שם את יעקב עובר, אומר, מי אתה רואה? יעקב, מי שמרים את המים, השני, יצחק, המקולת. ואז הוא מגיע לסלון, יש מקום של לראות. ואז הוא מגיע לסלון, ממש סלון מאוד גדול. וכשמגיע לסלון, הוא רואה שם את המקום עם חתיכה של כסף, עם זכוכית. מראה. הוא אומר, מה אתה רואה? הוא אומר, אני רואה את עצמי. למה אתה רואה את עצמך עכשיו? הוא אומר, שמה חתירה של כסף. כסף עוצר, ואז רואים את עצמי. הוא אומר, אתה מבין שעם הכסף פעמים אתה לא רואה את השני? אם הכסף מפריע לך, האלוקים יכול גם לקחת. הוא הבין את הרמז, ומיד הכניס עוד פעם את האורחים. אנחנו קוראים השבוע, בתורה, הסיפור של המן שקיבלנו משמיים. אנחנו ראינו במן שתי דברים. מצד אחד, העשירות הכי גדולה. היה להם כל הטעמים. מצד שני, העניות הכי גדולה. בבית היה ריק. אתה מקבל בבוקר. עד כל היום המקרר היה ריק. זה כשבנם אין לו כלום בבית. פעם בסלוק שאין לך כלום. אתה כל מיני רעב. אומר לך משה רבנו, לפני שנכנסים לארץ ישראל, אני רוצה ללמד אתכם שתי ניסיונות. גם של עניות, השם ירחם, שיש עניות, יש פעמים בעיות של בריאות, בעיות של לחנך את הילדים, שלום בית. ואני רוצה שתהיו מוכנים, זה המן. מצד שני, הניסיון של השירות. פעמים בעולם השיר אומר, הכל ממני. מה הוא שוכח מהאלוקים שזה כל העזרה? המן יש לו את הדברים. אז בעזרת השם, שכל פעם נזכור, גם את העניין של השירות, גם הניעות, שלכל אחד יהיה לו גם שפע והצלחה, שאף פעם לא צריך, שיהיה לו שפע בכל הדברים, ובזכות זה נקווה שהגאולה תגיע ממש. אבל הלב כל הזמן פתוח. שבת שלום ובשורות טובות.